בואו נראה את תמונת היום שלנו. אמרתי אתמול שאעשה מאמץ עליון אחרון למנוע בחירות ולהמשיך לקיים את הממשלה הטובה בראשותי. ממשלה שמביאה הישגים אדירים למדינת ישראל. הבטחתי וקיימתי. ולחבריי באופוזיציה, זה היה מפחיד, אה? אני שמח שהצבע חזר ללחיים שלכם. טוב, חברי הכנסת, זהו, נגמרה הצעת צחוק, אנחנו נמשיך להקשיב. אני יודע שחסכתי לכם מפח נפש גדול, כי אם היו בחירות אני הייתי חוזר לעמוד כאן ואתם הייתם חוזרים לפרשן אותי משם, כי התמיכה של הציבור בנו היא אדירה, ולכן אנחנו חוזרים יחד לעבודה למען עמנו ולמען מדינתנו. תודה רבה לכם. פחדתם, אה? זה היה מפחיד. אבל צריך לומר, היו שם כמה שהבינו את הבדיחה. למה אתה אומר לא? אתה אמרת שמה אני אמרתי לך? יהיה או לא יהיה בחירות? פה. מינימום קואליציית, מינימום מנצחת. אוקיי, אני אמר, חברים. לא, תגידו, מהותה. מה זה שיש בחירות? אני אתראה את הטרגדיה שלך. אני אתראה את הטרגדיה. גם כשאני טועה, אני יותר חשוב מאשר אתה צודק. אתה מוזמן לקחת קרדיט על טעויות כמה שאתה רוצה. העניין הוא מאוד פשוט, קואליציית מינימום לא מפרקים, נקודה. חבר'ה, אני אתן לך טיפ שיפתור הכל שנייה. אני, מה שאני עשיתי לפני איזה שבוע, שלחתי לחצי מהאנשים שאני מכיר, נעול על זה שיש בחירות, החצי השני נעול על זה שלא היו בחירות. כל מה ששלחתי להם שלא, ציטטתי להם היום ברצף ואמרתי לכם, אתם רואים? תקשיבו לי. אז אחרי שחולקה עוגת האגו כאן, שווה בשווה, כולם גברים. בסוף תראו, היו מי שאמרו לנו, וצריך לשים על השולחן, בנט, שקד, אמרו, זה פייק משבר. אז אני לא יודעת אם זה לגמרי פייק, כי משהו היה כאן. בסוף בשורה התחתונה, נתניהו יצא מצוין, וזה תמיד כנגד כל הסיכויים. אבל בזמן הנאום שלו אמרתם שהמשפט הזה, אני אעמוד פה, אתם תעמדו שם, זה אולי היה... זה יותר מדי. זה אוברקילינג של הימין. זה יותר מדי ממקום של אל להתהלל. כי נתניהו חייב לבוא לבחירות כנרדף, כמי שהוא בבעיה ובמצוקה. ככה הקהל שלו אוהב אותו. כשאתה בא ואתה אומר, אני מנצח בטוח, אתה מאבד את הקהל שלך. ולגבי ההישג, תזכור, חוק גיוס, חוק הלאום, בקריאה ראשונה, תקציב עבר, כשנתניהו עושה טובה לכל השותפות, שימו לב, ולא מדברים יותר על חקירות, ממחר נחזור להדלפות. כן, מרתק חזר. א', אני חושב שהצבע על הפנים חזר גם בקואליציה לכולם, אז בואו נגיד את זה. היו פה מפלגות שהיו... אבל שני דברים, אני אגיד לכם, שהם באמת להתייחס לעיקר בנאום, וזה לא התוכן, כי הכל פה היה פייק, לא משנה מאיזה כיוון. כן, הדבר הראשון הוא שאנחנו כל הזמן חוזרים לנאומים האלה של בגין, על הנשיקה שרבין צריך להחזיר לפרס, והוא מסתלבט עליהם הרבה, מנהיג עם קלאס, וצחוק זה דבר מצוין. עכשיו אני אומר משהו שהוא שלי, הוא באינסטינקט שלי, אני אוהב לראות ימנים שהם לפעמים קצת מתנשאים קצת. בסדר, אני רוצה. הוא אוהב את זה, הוא אוקיי, יש לו קילינג. פרישמן, אני אוהב לנצח בבחירות. ואני חייב לומר שלפעמים יש לו נאומי, תשמע, הוא הזכיר את בגין, הקלאסה הזה שאומר לחברי האופוזיציה. הוא אומר לפרס כשהוא חושב שהוא כבר מנצח. מה פרס? אז יפה. נדמה לי ש... פוליטיקה במיטבה, אני באמת התרגשתי. אני... חושב עדיין שבחירות, כמו ידידי שמעון, שבחירות עכשיו, ביוני, היו יכולות להיות טובות. אני חושב שהיה פה מפץ יפה מאוד, יכול להיות. מפרקים. הבנתי, הבנתי, אני מבין. עובדה שאני לא נביא. טוב שהוא לא נביא. יצאת שוטר.